כי לא לימדו אף פעם א' ב'. אני לא למדתי א' ב' פולני, ובעצם כבר כשנגמרה המלחמה, הייתי כבר צריך להיות ילד שולח. היית בן עשר. ג' ד', אני יודע, משהו מסוג זה, ולי לא היה שום דבר מזה. אז בעצם הנחיתה הזו לסביבה תרבותית אחרת, שירים, שרים ביידיש ושרים ככה, ומלמדים אותנו שירים, הרבה יידיש, נכון? נכון. רוב השירים היו יידיש, פה ושם שירים פולנים, אבל בעיקר שירים ביידיש. והכנה לקראת הליכה לבית ספר. בשבילי זה בכלל ידע, אני לא הייתי אף פעם בכיתה. ולא היה ברור גם לאיזה כיתה אני אלך, לכיתה ב', כזה גדול. לכיתה ג', אני לא יודע כלום. ומהבחינה הזו, הטראומה של הכניסה, אני זוכר, אני הייתי... לא, הדבר הזה היה נורא מסובך. מה זה בכלל בית ספר? מה זה כל העניין הזה? אחר כך היו גם בעיות בלימודים, והשתדלו לעזור להם להדביק את הפער בלימודים וללמד אותם בכלל ללמוד, כי לא, ילדים שלא הייתה להם שום, לא היו להם שום הרגלי למידה או בכלל הרגלי עבודה. אז כל העבודה החינוכית שמה, זו בעצם הייתה עבודה של פסיכולוג. כולם עבדו יד ביד בעניין הזה. המחנכות הן ממש היו תחליף לאימא. ילדים מאוד מאוד התקשרו למחנכות. אני חושבת שבכל ה... זה גם אצלנו, אני הייתי בקבוצה בוגרת, אנחנו התייחסנו, אנחנו אהבנו את המחנכת שלנו, פשוט אהבה ממש גדולה. הרצנו אותה. אנחנו רוצים ללמוד. כולנו בפיגור. אני ב-45 בן 12, ואני הולך לכיתה ג' אז מה עושים? לומדים בצורה מאוד אינטנסיבית. בקיץ לומדים חומר של שנה. למחרת, ב-46, אני כבר הולך לכיתה ה'. ואנחנו כמובן תלמידים מצטיינים מעבר לפולנים, והמורים הפולנים בבית ספר עושים הכל בשביל להכשיל אותנו, אנטישמים נוראים, ולא מצליחים. לא מצליחים. אני זוכר, רציתי לעבור כיתה, היו צריכים לעשות בחינות בקיץ. בבחינות בקיץ עשו גם תלמידים שנכשלו. הביאו אותי לבחינה בגיאוגרפיה. שמו אותי לפני מפה, והיו עוד שתי תלמידים פולניים בתוך הכיתה. המחנכת, היהודיה שלנו, באה איתנו לשמור, שלא יסדרו אותנו. והיא קוראת לתלמידה פולניה על הלוח, המורה, הבוחנת, ואומרת לה, זו מפה כזאת ענקית, ואומר, איך קוראים, את יודעת איך קוראים לבירת פולין? אז היא אומרת, אז הוא אומר לה, המורה, ורשבה, יופי. את יודעת איפה היא על המפה? אז היא מסתכלת, אין לה מושג. אז היא לוקחת לה את היד, את רואה? יופי, יופי, עברת. אחר כך היא קוראת לי. תגיד לי, איפה בפולין מגדלים תרנגולות מסוג לוקהורן, או משהו כזה? שאלה לילד בכיתה ה', אבל תאמיני לי, אני ידעתי. כי לא הייתה לנו ברירה. ידעתי שאני חייב לדעת הכל עשר, אחרת אני אקשד מיד. אז מתוך הלחץ והזה, ידענו, ולא עזר להם כלום. כשהיה שיעור מתמטיקה בכיתה, אז דיברו, ואחרי שכולם אמרו לא יודעים, אז מנהל בית ספר היה מלמד מתמטיקה, היה אומר, נו, אני רואה שאתם לא יודעים, עכשיו למברק יגיד לנו. ואני הייתי אומר. המלחמה הזאת והדבקות במטרה, זה היה גורם לכך שהיינו, לא בגלל איזה גאונים שהיינו, אלא היינו חייבים, ראינו, ידענו שאחרת לא נצליח, אז מוכרחים, אז מצליחים. ובכלל, ההליכה לבית ספר, אוטפוץ, אנחנו מדברים על זה, אוטפוץ, עיר הזה, הולכים מהבית ספר אל אותו בית ספר שיעקב הזכיר אותו, מספר 4, זה אותו בית ספר. מסלול ההליכה היה ארוך, היינו הולכים איזה חצי שעה, אולי פחות, אבל
לפחות חצי שעה. מסלול ההליכה היה כל הזמן עם קריאות גנאי כנגד יהודים. היינו עוברים על יד או כנסייה או בית ספר לכמרים צעירים. כל בוקר זה היו תקלים והתקלויות על רקע אנטישמי. זריקת אבנים. זריקת אבנים ומכות, והיינו צריכים לברוח. בבית ספר עצמו, אני זוכר מהרגע הראשון, היו עימותים בלתי פוסקים עם הנערים הפולנים על רקע יהדות. וממש באלימות רבה מאוד. משחקי הכדורגל, תמיד היו מכות רצח, מי מנצח או מי לא מנצח בתוך הבית ספר.